רן שלום. הלו? כן. הלו? כן. שלום. שלום. כן, אתה נאנס, מה קרה? אין לי כוח לדבר אפילו. סליחה? אין לי כוח לדבר אפילו. פונה יקר, מתנדבות או מתנדבי ער"ן מקדישים מזמנם ברצון טוב כדי לסייע לאנשים במצוקה רגשית. נודה לך אם תכבד את השירות שלנו ותעזר בקו למטרות שלשמם הוא נועד. תודה.